חג שמח לפרמדיק רונן כהן. חג שמח. למה בחרת להביא אותנו דווקא לכאן, אל דיזינגוף 122? היה פה, לצערנו, פיגוע ירי. אותו מחבל שפשוט טבח פה באנשים כמו מטווח ברווזים. ובדיוק עמדתי לסיים, סיימתי למעשה משמרת בוקר, והצוות התחלף, ומיד הייתה כריזה שיש פיגוע. לא היססת. לא, לא, לא. עלינו על נהדת טיפול נמרץ שעומדת כעתודה בחצר, המתמגן בדרך עם שפץ ועם כסדה, וזהו, הנסיעה היא די מהירה, כי התחנה היא סך הכל לא כך רחוקה מפה, בכל באזל, חם באזל. לא, מגיעים לפה, פורקים מהרכב, לפי הנוהל, רצים הציוד שאנחנו צריכים להוריד איתנו. מה עובר לך בראש בתוך הסיטואציה הזו שאתה יורד מהאמבולנס, ניגש אל ה... לפצועים, מה עובר לך בראש? תשמע, אנחנו, המטרה שלנו היא להציל חיים. אתה לא מתעסק עכשיו עם מה אם חס וחלילה יהיה עוד מטען, או הסיטואציה היא קשה ודם וריחות לא נעימים. אתה כרגע כמו טים טום רוק, מומחה מטרה, יש לך כרגע מטרה, להציל חיים, אתה בא, עושה את מה שלימדו אותך, עושה את זה מהר. תגיד, בתוך כל העבודה הסיזיפית הזו, בתוך כל הטירוף הזה של לפנות פצועים, לטפל בתאונות דרכים, להיות במשמרות, לילה, בוקר, איפה המשפחה מתחברת כאן לכל הדבר הזה? תראה, אומרים שמאחורי כל גבר מצליח עומדת אישה. זכיתי, באמת, אני מודה לבורא עולם שזכיתי באישה נפלאה. אשתי סיגל, אנחנו... 29 שנים ביחד, היינו 3 שנים חברים באוניברסיטה, שנינו למדנו קרימינולוגיה. אנחנו 26 שנים נשואים, יש לנו 3 ילדים שעוברים, דן, נוע ורועי. אגב, שתי הגדולות היו מתנדבות במד"א, ורועי, הבן הזקונים, כרגע עושה קורס. הכנתי לך הפתעה, בוא איתי. בוא. וואלה. בוא. טאדה! בסדר, מה קורה? כאלה הפתעות ומכינה לי? כאלה הפתעות. כמה זמן לא ראית אותה? מהמשמרת באתי ישר לפה, אז אתה יודע, אני... 5:30 בבוקר. אז בואו, יש לי הפתעה לשניכם. בואו, הלאה. בואו. סוף, הפוך על הפוך עכשיו. את מתרגשת? כמו בחתונה. כמו בחתונה? יאללה, קדימה. בואו. עולה! האמת היא שהכפיים מגיעים לך, זה כמו ולך כמובן. תשמעו, אני כמה, 30 שנה אני עובד במד"א, זה מצחיק, אני מסתובב המון בתל אביב, נולדתי בתל אביב בנווה צדק, וזה מוזר, כי אנשים בדרך כלל מכירים את העיר הזאת מהפאב הזה שהם יושבים בו ומהחנות הזאת שהם קנו בבגדים. ואני זוכר פשוט כתובות של חולים וכתובות של פצועים וכתובות של פיגועים. וואו. מהפיגוע הראשון בקו 5. 94. כן, 94. שהיה לא רחוק מפה, ואחר כך דיזינגוף סנטר, הדולפינריום והמייקס פלייס, כאילו, העיר מקוטלגת לי לפי איפה היו לי חולים, איפה היו לי פצועים, איפה היו לי פיגועים. זה פשוט מטורף. אז זה כן משפיע עליך ברמת היום-יום. המוח של פרמדיקים עובד במוד אחר. אנחנו כל הזמן במוד של היקון, כי אנחנו מ-0 ל-100 בשנייה. בשנייה. וואו. וכל זה בעצם מכילה אישה אחת שהיא בעצם השורש של כל של כל היותך, שזה בטח... ברכה מאוד גדולה להיות עם אישה שיכולה ככה להכיל את כל ה... תשמעי, אני... כמה מכיר אותה, סיגל, אשתי שתהיה 29 שנה, 3 שנים באוניברסיטה ועוד 26 שנים נשואים. אני במד"א כבר 30 שנה, זאת אומרת, שנה מלפני.
והיא... זאת אומרת, היא קיבלה אותי ככה, as is. וזה לא פשוט. זה לעבוד משמרות, איך היא אמרה, כשהייתי יותר צעיר אז היה יותר לילות ויותר משמרות ערב. היום זה קצת פחות לילות, זה יותר משמרות בוקר וקצת משמרות ערב. אבל זה עדיין להתמודד עם בית וילדים ו... קורס פרמדיקים, שנה וחצי קורס, קורס מאוד קשה ותובעני. כמעט לא הייתי בבית. שגידל את הילדה האמצעית שלי, את נועה, זאת אימא שלה שתחיה, שפשוט גרה אצלנו כי... באמת, כאילו. השליחות שהוא נמצא בה היא... יודעת, יש אלוהים למעלה ויש אותם למטה, שהם פשוט מרימים את עם ישראל. אז רונן, אנחנו רוצים, בתוך כל ים הרגש ובתוך כל סערת הרגשות ובתוך כל האהבה, ענקית. אין עוד אהבה כזאת. אין עוד אהבה כזאת. אין עוד אהבה באמת, כזאת. באמת, כאילו, באמת. אנחנו... עשיר בשבילכם, בשביל אנשים כמוכם, באמת. אז את הולכת, סיגל, לקבל הופעה פרטית של דקלה, שרה לך אז את... אז אמרת. שרה לך את אין עוד אהבה כזאת. יאללה. אין עוד אהבה כזאת, לא תהיה כזאת, בליבי, בכל... כולי התמסרת ורציתי רק אותך אין עוד הרגשה כזאת לא הרגשתי כזאת בחיי אתה שורף את עיניי לא ידעתי, לא חלמתי שתהפוך את חיי מי אמר אין עוד זמן אין אוקיינוס מספיק גדול רק בשבילנו משם עד לב בליבי בכל כולי התמסרת ורציתי רק אותך הרגשה כזאת לא הרגשתי כזאת בחיי שורף את עיניי לא ידעתי לא חלמתי שתהפוך את חיי מי אמר אין עוד זמן אין אוקיינוס מספיק גדול רק בשבילנו נשאר עד לאן אין ערים מספיק גבוהים שיעמדו בינינו לא תהיה כזאת בליבי בכל כולי התמסרתי ורציתי רק אותך
תודה רבה. תודה לכם. כבוד הוא לי, באמת, לשיר לאנשים כמוכם, באמת. תודה. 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 מנגינה!